חברים יקרים, יש לנו עכשיו מבצע מכירת כיסאות מתצוגה. יש לנו כרגע 2 כיסאות, השלישי נמכר. במזל טוב כמובן לדוקטור חיים רסוביץ', שהוא קנה את הכיסא, מאוד מוצא ממנו. אז ככה, הכיסא הראשון זה כיסא מתוצרפים. הכיסא בא עם מצלמה אינטראורד ומסך 17 אינץ'. יש לו שליטה מלאה מהמגש של הרופא וגם מהמגש של הסייעת. יש לו פילם ויואר ענקי מאוד, וגם אחד קטן פה. הוא בא עם סקילר כמובן, שזה סקילר כולל פיאזו. אפשר לעשות עם זה הרמת סינוס, לשבור את כל העצמות בפנים, זה גם אופציה. הוא בא עם אינג'קטור מים בצד של הרופא וגם בצד של הסייעת, וגם בא עם לייטקיור, שזה בילט-אין של וודבקר, לייטקיור מעולה. המחיר כולל גם 2 טורבינות של הייספיד, לד כמובן, וסט של לו ספיד, שזה אר מוטור, מדיטן וזוויתה. הפנס של המנורה, או הפנס של הכיסא, הוא פנס לד, ללא צל, חזק מאוד, ממש חזק. גם קודם חיישן, עובד על התנועה, אפשר לראות את זה. וכמובן זה בא עם כיסא רופא. הידית מאוד נוח להוריד את זה, פשוט מושכים וזה יורד. והכי טוב בכיסא הזה שיש לו גם רגלית עם שליטה מלאה בכל הכיסא, אם זה בכוס, ואם זה בלתת אוויר, ואם זה בלהרים או להוריד. איך שאתם שומעים, הכיסא מאוד שקט, אין לו רעשים, עם מנוע מיוחד מאוד. זה הכיסא הראשון. המחירון של הכיסא זה 35,000, עכשיו במכירת תצוגה. כמובן שהוא לא עבד, הוא היה רק בתצוגה, ועכשיו מחליפים תצוגה, רק 28,000 לבוא לקחת. הכיסא השני זה הכיסא התפארת, זה כיסא איטלקי מחברת סימפל אנד סמארט. זה השם של החברה, למי שרוצה לסרוק אותה, לחפש אותה בגוגל, איפה שאתם רוצים. הכיסא בא עם רגלית פרו, איטלקית. הכיסא בא עם מנורת פרו יוקרתית. רק המנורה עצמה שווה 12,000 שקל. וכמובן יש לו גם אינג'קטור מים איפה שהסייעת. ושליטה מלאה, איך שאתם רואים בכיסא. הכל, גם האור, גם הכיסא יורד, עולה. שליטה מלאה, ממש. בכל הכיסא. פילם ויואר קטן יש לו. והוא בא עם סקילר של וודבקר, כמובן. סט של לו ספיד, אר מוטור, כולל ידיטן וזוויתן, ושתי טורבינות היי ספיד, כולל אור. המחיר מחירון של הכיסא זה 45,000, עכשיו לבוא לקחת רק 40,000. המושב שלו הוא מושב מאוד מיוחד, מאוד נוח. גם הכיסא שלו, גם הכיסא שיושבים עליו, יש לו כל מיני אופציות, יש לו מלא אופציות, הכיסא של הרופא. יש לו מלא אופציות. אפשר לראות כמה אופציות יש לו פה. הכיסא הוא כיסא מאוד מתוחכם, יש לו אחריות של 2, לא שנה. שנה ראשונה, אחריות מקיפה, השנה השנייה אחריות רק על החלקים. הידית עובדת בצורה הפוכה מהסינים, פשוט להזיז שמאלה וימינה. ידית מאוד חזקה. כמובן יש לנו עוד כמה דברים, עוד כמה מכשירים. יש לנו מכשירי הלבנה, כולל מסך ומצלמה ומכשירי הלבנה בלבד, פתוחים עם כל התדרים, לא עובדים עם קט אחד מסוים. יש לנו גם ציוד יד שנייה, יש לנו אוטוקלאבים, יש לנו גם כיסאות יד שנייה, יש לנו גם אוטוקלאב של לינקצ'ן, יש לנו גם אוטוקלאב של גם לינקצ'ן וגם חברה אחרת, חברות אחרות, של CX כמובן, של קוקסו. יש לנו אוטוקלאב עם פרינטר שבא עם מדפסת. זה הכי מוצלח שיש, כי זה לא דיגיטלי ולא כלום, לא עושה שום בעיות. מי שמחפש גם חומרים, יש לנו מלא חומרים. כל החומרים שאתם צריכים, יש לנו פה. ובמיוחד יש לנו את הקומפוזיט הזה, שאנחנו מייבאים אותה. זה קומפוזיט יפני, שאומרת ל-GC להתראות. כמובן יש לנו גם את ה-GC, יש לנו את השוץ הגרמני. הכל מהכל יש.
כפפות, מכשירי אנדו, חומרי חיטוי לסקשן, חומרי חיטוי לבוררים, כל חומרי החיטוי יש לנו. מי חמצן, אלכוהול, סטודנט, סטול, הכל יש. גם כל המכשירים שצריכים, גם יש. והכי טוב זה המכשיר הזה, שהוא עושה לכם מים מזוקקים. במקום ללכת לקנות כל בקבוק קטן באיזה 25-30 שקל, זה עושה לכם 4 ליטר בנגיעה אחד. מפעיל אותו כל הלילה ואתה הולך הביתה, אתה חוזר בבוקר, יש לך 4 ליטר מוכנות. הוא עובד עם כל המכשירים של החיטוי. גם הלינקצ'ין וגם ה-WH וגם כל המכשירים, כל האוטוקלבים הוא עובד איתם. אז לבוא להזמין המלאי מוגבל.